ועכשיו ספורט שהוא גם ספורט וגם בסוף יש לנו תוצר בריא לגוף ולנפש, סחיטת קלמנטינות. עכשיו הגענו לספורט האמיתי, זה להוציא כעסים, להוציא את כעס הפנימי. שימו לב איך ליטל הולכת להפעיל את הכוח שלה. זה להפעיל טיפה לחץ, כן, טיפה לחץ. כאן זה עושה שרירים בדיוק ביד הכוונה. קלמנטינה, לקרקע. שימו לב, המאמץ ניכר על פניה של ליטל, אבל התוצאות יראו בהמשך, יהיו לידיים חטובות.